What's going on chat, הגעתם לבלוג של סקיבלנד, מארח היום את... ברכה. למה לא עשית ככה? הרבקתי את זה. היום אני אספר לכם בקצרה, לפני שאנחנו מתחילים את כל הוולוגים, את הפרק הראשון בעצם של סקיבלנד מטייל בשוויץ, סקיבלנד ואורל. חשוב לי לספר לכם איזה משהו, אז stay tuned. טסנו לשוויץ, הכל היה יפה, הכל היה טוב. עד היום האחרון. ביום האחרון הקמתי בבוקר, מסדר את המזוודה לפני הנסיעה לשדה תעופה. אממה, גיליתי שהמצלמה שלי נאבדה, המצלמה קטנה. זה היה... ככה. כאב. קיצור, גיליתי שהמצלמה שלי נאבדה. עבדה. והאמת שהתבאסתי רצח. יותר מהמקום שהשקעתי רצח בטיול על כל הסרטונים והוולוגים. נשבע, צילמתי לכם מלא, אתם לא מבינים. וחלק מהצילומים למה מסתכלת עליי? אז מה להסתכל על זה? כן. כן. קיצור, תכננתי להעלות לכם מלא סרטונים משוויץ, מכל יום, וכל פתיח לכל יום בעצם נעלם לי. כאילו היה במצלמה קטנה. באמת כל פתיח? כמעט כל פתיח, כן. למזלי, יש לי את השני ימים הראשונים במצלמה, אז ככה שאני כן אעלה לכם את זה. אבל אז נזכרתי באיזה דבר אחד, שיש לי את המצלמה הגדולה, שאיתה גם צילמתי המון דברים, מאיזה יום שלישי בערך. מהיום השלישי לטיול, צילמתי מלא דברים. אז הגיע הזמן, שכחתי מה רציתי להגיד. צילמתי המון דברים, ויכול להיות שהם לא יופיעו פה. אז יש גם דברים שאמרתי, גם כמו המסיבה וכזה. אני לא אוכל להראות לכם אותו פה, כי נטו בגלל... אותה. כאילו את הדברים. אני לא יכול להראות לכם אותם פה, כי שוב פעם, נאבדה לי המצלמה. ואני אנסה להוציא מזה את המיטב, מהמצלמה הגדולה, אבל כל מי שציפה וזה, אל תתבאסו עליי. תאמיני לי ש... התבאסת יותר. בדיוק. ואני אחשוב על דרך יצירתית, אתם יודעים, או לכאן אישית. וזהו. אז ולוג של סקיבלנד זה מתחיל בעוד 3, 2, 1. Welcome to the vlog של סקיבלנד, חברים. אני ואורל לי בלי טריפל די, טסים לסוויצרלנד. עכשיו מגיע השלוש שאתה מתפתח. קודם כל, יום חמישי, שעה 12 בלילה, 00, מידנייט. הרכבת שלנו מגיעה עוד 8 דקות. אורל זרם איתי לסגור טיסה לשוויץ, טייפ שיט. עכשיו, למי שלא יודע, הייתי בשוויץ כבר... כמה פעמים הייתי? פעם רביעית, זאת תהיה פעם רביעית שלי בשוויץ. וואלה, אני מתרגש, אתה מתרגש? כולנו מתים. אנחנו זקוקים לחופשה, היינו זקוקים. וואלה, אני מקווה שאורל לא יעצבן אותי בטיול. למה אם כן? I'm a bitch your ass up. בוא. אני אתך את זה, חכה מה שלך, יש לך עוד נסיעה. חכו שמעו. Oh shit! Oh shit! קובי? נודר. קיצור. אוי, שמעו, אני מזיע, חם לי, אש. טפטף, וואלה, באמת אנחנו מרגישים... וואלה, לפחות אני. וואלה, אני מרגיש בשיא. וואלה, אני לא אשקר לכם, חבר'ה. וואלה, יש לנו עוד... בערך... 8 שעות, 9 שעות. איזה 8 שעות? 8 שעות אנחנו רק נוחתים. כאילו, יש לנו בערך 12 שעות. אנחנו אמורים לנחות ב8:30 של יום שוויץ. שוויץ זה שעה אחורה, של 9:30 של הארץ. אנחנו... איך נחתים ב8:30? כי זה עשה לך שעה אחורה מזה. מעשן עד הפילטר, אחי. תרגע. Oh shit. Y'all ready? Damn, איזה קטן אני נראה, נודר. אימא. Oh shit! Oh shit, אורל! חכה לי, אורל לי לבלי. קיצור, גייז, עשינו את זה. עשינו רק יום לרכבת. קיצור, ולוג. הייתי אמור לטוס לטיול עכשיו לבד לשוויץ. יש אנשים שמעדיפים להידחף אליי. כמו... קיצור, אז הייתי אמור לטוס לטיול הזה לבד, והצטרפתי לאיזו אפליקציה של אנשים שמטיילים לבד בעולם.
הצטרפתי לקבוצה של ציריך, שזה העיר בשוויץ, שאני נוסע אליה, אנחנו יותר נכון, הדוחף ואני. הצעתי להם לפתוח איזו קבוצה של אנשים שמטיילים לבד, הם יודעים כמו להכיר חברים חדשים כזה, International Friends, you know. עכשיו, מפה לשם, זו הקבוצה שפתחתי, שנמענים בה 129 חברים, וכמובן שסקיבלן זה מנהל כאילו, you already know. קיצור, היום כבר יום שישי. יום שישי אנחנו הולכים לשבת באגם בציריך, בעזרת השם כאילו שזה יצא לפועל. הולכים לעשות כזה, אתם יודעים, ערב בצ'יל כזה, יין, בעדין, you know. זורים לך אורן? כן, כן, כן. וואלה, הטיול הזה בשבילי, לדעתי הולך להיות הטופ. בעזרת השם הולך להיות הטופ. עם אורל אליבלי, שלדעתי הוא אחד השותפים הטובים לטיסות. קיצור, הוא אחד השותפים המתאימים לטיסות, לפחות בשבילים. מה? אתה יכול לתת לי לסיים את הוולוג המזדיין הזה? אמרת לפחות שמיני? וואי, אחי, עד שהייתי בפלורסטייט? לא, כאילו, באמת. איזה דרמה אתם לא נראה לך? חברים, איזה תחנה הגענו. כבר הסתכלו על הדפוקים. וואלה, חבר'ה, הגענו לנתב"ג, צייד שיט. וואלה, יש פה מלא אנשים. גם בנוסף, וואלה, אני לא... אחי? מה אתה מתרגש? מהקופון הזה שאמא שלך הביאה לך? כולה 20 שקל. אפילו נגץ אתה לא מביא. קיצור, אני לא הצלחתי לישון, אפילו לא ניסיתי. עשיתי שם איזה כמה קיצורים, אתם יודעים, קצת מטרות לחיים וכזה. שאט אאוט, אורל בלי. קיצור, אז אני אעדכן אתכם כשנגיע לטייפ שיט לגייט. קיצור, כרגע כל המעריצים של סקיבלנד. מה יש לך? אורל, שתדבלו, הכל טוב. הכל טוב, אח שלי אורל בצ'יל, אחי. תראו איזה ג'יל. במקום לקרוא את זה, אומרים את זה, טמבל. אני אומר לך, הולך להיות הרבה אנשים. בסדר, הכל טוב, אורל. העיקר שנגיע לארץ מולדתנו. מקמקה. הלאה, שומעים? שמתי את הלואה פה, אם מישהו שואל, תעש לדרום אמריקה. מקמקה. טוב, עכשיו זה הרגע האמת. ארק. סבבה, לא too much. בוא, נשלח את המזוודות. פה. הנה, אתה חיין שלי אושר? אמרתי לך, אנחנו בתור הקצר. קיצור, תראו, מיאו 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 מיאו. אנחנו לא פה. אנחנו פה, נדע. קיצור, צ'אט, עדכון קל מהשטח. 2:26 לפני בוקר. על האמת, אני כבר לא מרגיש עייף. וואלה, יש לי כל כך הרבה דברים לספר לכם. נשאר לנו לעבור את העניין שצריך להוריד את כל הציוד וכל השיט, you know, all kind of stuff. אנחנו פה עדכון קל מהשטח. השעה 2:38. וואלה, אנחנו לא עייפים. אני לפחות. עוד עייף? אורל גם מתעורר, טיפש. וטוב, אני אעדכן אתכם כבר you know. מה רציתי להגיד לכם? בוא'נה, אתם יודעים, בטיול הקודם שהלכתי, אני לא אשקר, הייתה לי איזו תחושת מבוכה כזה להוציא את המצלמה, גם כשלא היו הרבה אנשים וזה. סבבה! אתם זוכרים את האזור הזה שהייתי אז? קיצור, אז הייתה לי איזו תחושת מבוכה. אתם יודעים, להוציא מצלמה ולדבר כזה, זה מרגיש מוזר. אבל נשבע לכם, ככל שאתה עושה את זה כמה שיותר, כמו כל דבר, כן? אתה מתרגל את זה, זה פשוט בחלק. אז היום אולי אורל לבלי, אורל אתה מתפתח? טוב חברים, הגענו לשביל המפורסם. איך אפשר בלי? שיט. אז אני אמשיך את מה שבאתי לומר לכם מקודם. אז היה לי, אמרתי לכם, את העניין של can you be quiet please? אז היה לי את העניין של המבוכה, כמו שאמרתי לכם, בלצלם בתלמידים, in public and stuff. אבל היום אני כבר לא מפחד.
ואת האמת מה זה כיף לצלם. ווואלה, יש לי כל כך הרבה דברים שרציתי לדבר עליהם בשוויץ, ואחת הסיבות שטסתי ונדחפו אליי זה קודם כל כדי לעשות ולוג, כדי לקחת אתכם איתי למסע. אני יודע, הייתי בשוויץ כבר 3 פעמים וזה, I don't give a fuck. I love the country, the country loves me, יאללה, נתראה כבר בדיוטי מוטי, Yeah. About to drop it, they go with the Maybach. Ain't no more warnings, I'm telling you, stay back. All that loose talking, they come and relate it. I know the singles is getting outdated. 4:10. תראה 24 שעות? אני מה זה מקווה שאני אשן במטוס. וואי, נשבע לכם, אתם לא יודעים כמה חיכיתי לעשות את הטיול הזה. זה כבר מעבר לטיול. כשאני טס לחו"ל אני נמצא בהיי מסוים, שוואו, אין איפה איך להסביר את זה, פשוט אני נמצא בהיי, אז כל דבר מרגש אותי, כל דבר משמח אותי. אז שם תחשבו שכל דבר משמח אותי, ויש את העניין של כל הערים וכל הטבע, ונשבע לכם, הכל נראה לכם בהמשך, זה משהו שאני לא יכול לתאר. אני לא יודע מי צריך לשמוע את זה, אבל תפסיקו מיד מסיבות. לא רואה בזה בעיה, כן, אבל... following me? תשמעו, אין בעיה עם יד מסיבות, אבל נסו טבע. אני לא אומר בהכרח שוויץ, כן? אבל יש עוד המון טבע. ואני אומר לכם, תנסו. וואי. הייתי אוכל, אבל אני צריך לחכות לשמן. מה אומר? אבל יש לי פה נגץ אחר. הלו. יואו. צ'קלוט. אנחנו עולים למטוס. אנחנו לנו טיסה לבלי טריפל די. שאומר לא ילגלג עליי. יאללה, עשייה. You want a picture, that nigga just say that. Fucking this bitch with a latex. Nigga ain't trim. I know this bitch. So kids of vlog, welcome to the chat. Welcome Shabbat Shalom. שלום. רגע, אורל. שירו שלנו מאחורי, שירו לך גם בבלוג. הלאה. קיצור חברים, הגענו לשטאדרהופן, יום שישי, שעה 10:20 בבוקר. אצלכם בארץ 9, כאילו, אתם יודעים, אצלכם. מה נשאר לנו לעשות עכשיו? לך לסטארבקס with my boyfriend. Until then, תהנו מהנוף. I wanna catch no film, call it the payback. H.I. nigga, I'm him. Go on a creme de la creme. Chocolate, baby, get Tim. I salute, you give a thrill. Running up, I need more revenue. Knowing ahead of you, stack up your M's. Your baby mama ain't never post a single. I'm with no all. איזה וייבים, חברים, אין לכם שמץ. No dairy, more red. Espresso? I got you, man. You know what? I got you. Let me take you to the beautiful experience on the train. It's like not really a train, it's רכבת תחתית. עכשיו יהיה כזה של פרות וזה. אורל לברי! אורל. Jo, jetzt alles da. Wait, oh no, it's still here. Damn. Hi guys, good morning. I surprised Jair because I'm such a good... Oh, wait. What look, Nimi? Scuba! Scuba! Scuba, bitch. They started traveling at 11 p.m. Yeah. They're like up for like almost 12 hours. Such divas. Actually, Are you a diva? I'm a man. Are you a diva? Are you sassy? I'm a man. Sassy. The proof. Are you sassy? Well, we got that on 4K. Caught in 4K. Lail. His name is Lail.
bitch. טוב חברים, עכשיו נעשה לכם עדכון קל. מה זה, יהודים? כן. נכון? לא. קיצור, נראה לכם קצת מהרחוב. Go to my kid when I'm riding the wheel. I'm working out at the Patriots Stadium gym. I done got rich off my aliens. They come and pay me and they know the drill. Looking on my little lady friend, getting Mercedes Benz came out this year. And I got an AMG chauffeur that's paid for the year. I'm about to drop it, they go with the Maybach. קיצור, בשוויץ יש, אני לא חושב רק בשוויץ, כן, בכל אירופה, יש לכם כזה ברזיות באמצע הרחוב כמו אלו. שזה פשוט מים שאתם יודעים, אפשר לשתות מהם. סתם ככה ברחוב, והכל בחינם. וואלה זה מים, אש. וואו, דוד. קיצור, מים דליסיו. אתם יודעים מה זה דליסיו? טוב, החלטנו שאנחנו רוצים שנץ. ככה בעדין, אתם יודעים, בסבבה, יעני. אז בואו אנחנו נראה לכם איפה אנחנו ישנים. קיצור ולוג, הגענו להוסטל שלנו. תראו איך המיטה שלנו. נודר מלונה, אחי. זה של אורל. קיצור, עכשיו תראו. בכל אחד ואחד מזה, יש לכם אנשים בפנים, מה שקרה. עכשיו זה... לדעתי זה אחד המקומות הכי ידידותיים שיכולים להיות, אבל... אתם יודעים, יותר מדי זה גם מאוד מסוכן. אבל אחלה זה, וואלה, באמת, אני נהנה פה מקס. אז אני הולך לשנץ עכשיו, ואני אפגוש אתכם בערב. לפני שאני הולך לשנץ, לא הראיתי לכם את המרפסת. יש באיזה נוף סבבה. אמרתי לכם, אני הולך לשנץ, אז נראה אתכם. And I got an AMG chauffeur that's paid for the year. I'm about to drop it, they go with the Maybach. Ain't no more warnings, I'm telling you, stay back. All they loose talking, they come and relay that. I know the singles is getting outdated.